יש לנו שני קצוות לחוט, אחד קצר, אחד ארוך. אני יוצרת לולאה בצורה כזו, שהחוט הארוך בעצם עם הקצה הארוך מעל הקצר. אני תופסת אותה בצורה כזאת, ונכנסת מקדימה עם היד, ומעלה לולאה מהחוט עם הקצה הארוך, לולאה קטנה, בצורה כזאת. לתוך הלולאה הזאת אני אכניס את המסרגה. ואני מושכת קצת כדי להקטין אותה. אוקיי, זה המצב שלי. עם החוט הארוך אני אסרוג עין שרשרת אחת כדי לנעול את הטבעת קסם בעצם. עין שרשרת אני עושה על ידי העברת החוט מעל המסרגה, ומשיכת הלולאה דרך הלולאה. וכך בעצם נעלתי את הטבעת.